אני טוטן מהאנימלס, והגעתי פה למסעדת הגודנס בשביל להבין על מה כולם מדברים. לא מעט שמעתי על המסעדה הזאת, ובמיוחד על מנה אחת ספציפית של ביצת עין טבעונית, אני חייבת להבין על מה מדובר. ואני ממש ממש מתרגשת, אז יאללה, בואו איתי. הקמנו את העסק לפני 3 שנים, את גודנס, שזה בעצם היה הרעיון להנגיש טבעונות לכולם, להראות שאפשר לבוא ולאכול אוכל בריא ואוכל טעים בטבעוני, בלי לפגוע בבעלי חיים בעצם מסביב. מאוד חזק הולך אצלנו ההמבורגרים. יש לנו את ההמבורגר שלנו, זה ההמבורגר של הפטריות עם הסויה. הוצאנו לכם את זה עם ביצה ועם גבינה. הביצה זה השינוי הכי הכי חדש ומרענן אצלנו מאוגוסט. התחלנו, השקנו אותה בעצם, וטבעונים באים מכל הארץ באמת לבוא ולטעום אותה. גם עכשיו אנחנו נכנסנו לנובמבר ועדיין יש עליה בס גדול מאוד בכל מקום. את הביצה אנחנו מכינים מעדלת הרמונים ומטופו בעיקר. זה מתכון של יוספה, מדברים על זה הרבה באינטרנט, אבל עדיין חשוב לי שהיא תקבל את הקרדיט. טעימה ממש. יש לנו את הנאגץ, את הנאגץ העיקרי, מפטריות יער ופורטובלו, הוא גם כן טעים ממש ממש ממש, הולך מצוין עם כל נשנוש. ואת השקשוקה גם כן הבאנו לכם לראות, שזו גם מנה מצוינת ואנשים עפים עליה, היא טיפה פיקנטית, כמו שאנחנו אוהבים. זו שקשוקה מעגבניות שרי, זה הולך ממש, כך היא טעימה יותר. אנחנו שמים עליה 2 ביצים ובצל ירוק ואת המלח קל הנמק למעלה, יוצאת מדהימה. יש לנו 3 מקשקים מדהימים, גם את האוראו, גם את השוקולד וגם את הבמבה האדומה. האוראו הוא הבסט סלר, הולך גלידה כמו מים. אנחנו מכינים אותו על בסיס של גלידה בחלב, למעלה קצפת, עוגיות אוראו, קרמבל שוקולד שחור. הוא מדהים פגז, יש לנו בפנים רוטף טופי ורוטף שוקולד, ציפוי של סוכריות מסביב. מושחת ממש, וגם את הבננה לוטי, שזה בעצם כרית חמה של הבננה לוטי, שאנחנו מתגנים אותה, מעל כדור של גלידה עם רוטף טופי, ובצדדים אנחנו מפזרים בננות ופקאנים, גם כן קינוח מדהים. האמת שזה שני הקינוחים אהובים עליי. ומה, זה מקום שלאקטיבנים באים אליו? מה פתאום, כל הזמן, כל יום כמעט, אנחנו מקבלים תגובות מאנשים שהם לא טבעונים, שממש עפים על זה, הם באים והם אוכלים, הרבה מהם אפילו לא יודעים שהם מתיישבים שזה טבעוני. אפילו שרשום למעלה בתפריט, 100% ויגן, ויש לנו את הסימון של ויגן פרנדלי והכל, עדיין יש אנשים שקצת מתבלבלים, אוכלים, ואחרי זה הם אומרים, מה, זה היה טבעוני? אני לא מאמין, מה, יכול להיות שטבעוני זה כזה טעים? זה באמת המטרה שלנו, אנחנו מספקים את האלטרנטיבות שאנשים באים והם יכולים, הם רואים, הנה אני, יש לי גבינה פה, יש לי ביצה פה, יש לי המבורגר פה, ויש לי את כל מה שאני רוצה בלי לפגוע בבעלי חיים בדרך, וטעים וזה כיפי. בפייסבוק, בגלל שיש לנו חשיפה גדולה של קהל, אז אנחנו משתמשים בו כדי לפרסם דברים מצער בעלי חיים רמת גן ועוד כל מיני בקשות שאנחנו מקבלים לפרסם בעלי חיים נטושים שצריכים אומנה, שצריכים עזרה, לא משנה. אז אנחנו מפרסמים ובזכות החשיפה של העמוד שלנו בעצם אנחנו עוזרים למצוא לבעלי חיים האלה בית ולמצוא להם אומנה. מטילדה היא אחת מיני רבות שאנחנו מפרסמים בפייסבוק. פרסמנו אותה לפני כמה חודשים, היא הייתה בצער בעלי חיים רמת גן, 50 שנה שלמה לא הצליחו למצוא לה בית. אף אחד לא רצה לקחת אותה, לא ברור למה, כלבה מקסימה, מהממת. פרסמנו פוסט שלה ובאמת הייתה הרבה עמוד, כמו כל הפוסטים שאנחנו מפרסמים בנושא, ובאו וימצאו אותה. שלחו לנו תמונה עם הבעלים החדשים, עם מדהים וכיף, וכל מקרה כזה בעצם נותן לנו את הכוחות להמשיך ולהתאמץ כל יום מחדש, כי אנחנו יודעים שיש מה שצריך אותם. יש 2 דברים גדולים עכשיו אצלנו על השולחן. דבר ראשון זה ההתרחבות. כמו שאתם יודעים, כמות הטבעונים רק הולכת וגדלה, הולכת וגדלה מחודש לחודש. ושלנו כבר להכיל, בעצם אין לנו מקום להכיל את כל הכמות של האנשים שמגיעים אלינו יום-יום, וזה מבאס, כי אין לי מקום בשבילם. אז שאיפה מספר 1 זה בעצם להתרחב, להגדיל את המקום של המסעדה. לקחנו את השטח לידינו, ועד אמצע דצמבר אנחנו מאמינים שאנחנו כבר נסיים עם זה. יהיה לנו פי 2 מקומות ישיבה, וסוף סוף נוכל בעצם להכיל את הקהל שמדפק על דלתותינו, יום ולילה, תביאו לי אוכל. גם טבעונים וגם לא טבעונים, כל הזמן באים, בעיקר בשעות העומס, מחכים לי פה בחוץ, חוסמים את הרחוב, זה לא יהיה יותר. וברגע שנסיים את השיפוץ, אנחנו פותחים סניף חדש. אנחנו מאמינים שאנחנו נהיה רשת, ממש עם no time.
אז כל מי שעדיין לא טבעוני או טבעוני חדש או יש לו איזושהי התלבטות בנושא, אני מזמינה אתכם להגיע אלינו, לטעום ולנסות. אתם תראו שזה הרבה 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 יותר טעים ממה שאתם מדמיינים. אתם לא מפסידים שום דבר לעומת מזון לא טבעוני, הכל מדהים אצלנו. כל דבר שהיה לכם בגרסה הלא טבעונית, יש גם בגרסה הטבעונית איפשהו, ואצלנו יש מבחר גדול. אז פשוט בואו ותתאמו ותראו שאפשר אחרת, אפשר להוציא את בעלי החיים הצלחות שלכם ב-2019. עצובים שהסרטון נגמר? גם אני. אבל אל תדאגו, יש עוד המון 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 סרטונים שאפשר לראות. אז יאללה, תלחצו על משהו. נו, אתם עדיין כאן? קדימה, למה אתם מחכים?